מה אני אגיד לכם, 20 במאי 2024, איזה חוף ים, איזה מאמן. אני שואל אתכם שאלה, פלטה, מי זה? לא הבנתי. מי צריך יותר מזה? תאילנד. מי צריך? תאילנד. פשוט תאילנד, הנה שירה צועקת תאילנד. תהיו מאושרים במה שיש לכם. בדברים הפשוטים, אני לא רוצה להגיד, זה לא פשוטים, זה מתנה. זה לא פשוט, זה לא מובן מאליו שבן אדם יכול עכשיו במאי להיות במים, שהוא בריא, שהוא לא במיטה, לא בבית חולים, לא בתוך הבית, לא בתוך איזה ארבע קירות, הוא פשוט בחופש. מי צריך יותר מדי? אתם מסתובבים, נוסעים לסוף העולם, נוסעים במטוסים, נוסעים במעליות, ברכבות, בוכים, יש לי, אין לי, למה הוא עשה ככה, למה הוא דיבר ככה, למה יש לו יותר, למה יש לו פחות, למה הוא אוהב אותי, לא אוהב אותי, למה הוא דיבר עליי ככה, למה יש לו מכונית אדומה. רבותיי, זה הקצת הזה הוא לא קצת, הוא מתנה שלא מובנת מאליו, נכון שירן? נכון, וקוראים שירה לא שירן. שירה. כבר התבלבל. מרוב שיש לי בנות, הרבה ילדים, זה גם ברכה. כבר לא זוכר את השמות. ילדים זה שמחה. אז מה, יש לכם ילדים, יש לכם ים יפה, יש לכם מזג האוויר טוב, אתם יכולים, אתם בריאים, אתם עשירים. אז תפסיקו לבכות, להיות ממורמרים, אומללים, ולהסתכל כל היום על הצלחת של השני, שפה אנחנו נמצאים בצלחת הכי יפה שבעולם, ובצלחת הזו יש מקום לכולם. אז תפסיקו להתבחין, תהיו מאושרים, תגידו אני בריא, אני עשיר, אני יכול לבוא לים פה, אפילו שקל לא לשלם, אני יכול בחינם, אני עשיר, אני יכול לאכול, אני עשיר, יש לי ילדים, אני עשיר, יש לי אישה, אני עשיר, יש לי צלחת חומוס עם פיטה, אני מולטי מיליונר. אז לא הבנתי, מה צריך יותר מזה? נכון שירה? תסבירי לך. נכון, מה אתם אוכלים? סטייקים מגילים, יא קניבלים. כן, אפשר ליהנות גם מפיטה עם חומוס ולהגיד נכון. תודה לאל. ואתם יוצאים למסעדות, אומרים לו, לא טוב לי, יא, קחו את הרגליים, שימו בגד ים, ועופו לים, פרזיטים. כן, אתם הולכים למסעדה, אתם משלמים כל כך יקר, ואז צועקים על בעל המסעדה, הסטייק יבש, הסטייק רטוב, זה לא היה טעים, זה כן היה טעים. רב, כן, בואו לפה, בואו לים, תשתו את המים של הים, את הטבע. תאילנד, בנקוק, מי צריך יותר מזה? נכון שירה? נכון. את מאושרת בחלקך? כן. יופי, תמיד תגידי תודה לאל שיש לך רגליים, ידיים ואת בריאה ואת יכולה להיות במקומות. לא רוצה להגיד הפשוטים, זה לא פשוט, זה לא מובן מאליו. אנשים נוסעים לתאילנד, לבנקוק, מיליונים של קילומטרים, משלמים מיליארדים כדי להיות פה 2 מטר ליד הבית. זה בדיוק 2 מטר ליד הבית שלכם. אתם תמיד יודעים לראות רחוק. הדשא של השכן ירוק יותר. רחוק שיש לידכם מטמון זהב. אז תפסיקו להיות ממורמרים, אומללים, קנאים, בכיינים. תהנו מהחיים ותגידו לאלוהים, תודה על ההרבה שנתת לי. הרבה זה רק בריאות. תודה.